איתך, אם היית מבינה אותו קצת יותר, זה היה משמח אותך? היה נחמד לך אם היית מבינה פעם אחת מה הוא רוצה? נגיד, הייתה לי שיחה ודיברנו, ואני חושבת שהוא לא הבנתי אותו כל כך. עכשיו יש לי שאלה, אם אני נותן לך את האופציה להבין אותו עד הסוף, את לוקחת את האופציה הזאת? אני מדבר על הדברים האלה של היום ויום. זה לא חשוב לי בכלל. אני שואל שאלה. יש, אוקיי, יכול להיות, יכול להיות, אוקיי, יכול להיות, אם תצליחי, אם תצליחי לקחת את כל הדברים שאת לא מבינה, ולחוות שלא חשוב לך להבין אותם, זה ישחרר אותך מהרצון להבין. מה הבנת עכשיו? שאם אני, כל הדברים שקורים לי במשך היום, אם אני לא רוצה להבין, בסדר, אם אני אגיע למצב שלא אכפת לי אם אני אבין אותה, זה ישחרר אותי עם הרצון להבין. נכון. כשאני אומרת, אני רוצה להבין, זה כי במשך היום קרו לי דברים שחוויתי שהלוואי שהייתי מבינה יותר טוב למה הוא מתכוון. הלוואי שהייתי מבינה, הלוואי שהייתי מבינה, הלוואי שהייתי מבינה. אז הלוואי שהייתי מבינה הזה מתגבש ל-אני לא מבינה, אני רוצה להבין. רוצה להבין משהו. מה שצריך לעשות, זה פשוט במשך היום, שפשוט תהיה מודעת לזה. מעכשיו, מה אמרת? אמרת, אני רוצה להבין, זה החיסרון הכי גדול שלך. זה מה שאמרת, נכון? כרגע, לפי מה שאת מגדירה. נכון? כן. איפה, אני בסדר. מה זה אומר? אבל אני מצליחה, יש לי איזה בראש משהו שאומר לי ש... אמר, לשאול שאלות כדי להבין. זאת אומרת, אני רואה את זה מין... לשאול שאלות לא כדי להבין. לשאול שאלות כדי לברר את האמת, עד בסוף לגלות שאין מה להבין. תקשיבי, את עושה תרגולת. איזה תרגולת? בבוקר שאת קמה? לא בבוקר שאת קמה, מעכשיו, שעה, שבע, בסדר? ואילך. את עושה תרגולת. כל פעם שמישהו מדבר איתך משהו, או קורה משהו, את בודקת, האם הבנתי את זה ב-100%, כן או לא? והשאלה הנוספת, האם אני רוצה להבין את זה ב-100%, כן או לא? עכשיו, אם קופץ לך רצון, אני רוצה להבין את זה, למה אני רוצה להבין את זה? אם כל דבר שיקפוץ לך, לא אכפת לי, לא רוצה להבין, לא רוצה להבין, לא רוצה להבין, לא רוצה להבין, בסוף, מה יקרה? או ש... יישאר משהו שאומר, אבל את זה אני כן רוצה להבין, ואז נבין למה התחובה שחסר לך הבנה. הנה, בגלל זה שאת עוד רוצה להבין. אבל אם תצליחי שבוע שלם, מהבוקר עד הערב, כל פעם אני מבינה את זה ב-100%, לא, אבל לא אכפת לי, לא רוצה להבין. דוגמה, עכשיו מישהו צועק עלייך. לא רוצה להבין למה הוא צועק עליי. לא אכפת לי למה הוא צועק עליי. לא מעניין אותי. עכשיו נגיד יצא אוכל, אוכל נגיד הכנת את האוכל הכי טוב בעולם ויצא הכי מקולקל. זאת אומרת, לא רוצה להבין למה הוצא מקולקל. נגיד לדוגמה, את באה הביתה, את רואה הבית שרוף, לא רוצה להבין למה הוא שרוף. לא אכפת לי, לא מבררת. מה אכפת לי? שרוף, שרוף, מה אכפת לי למה שרוף? מה זה בעיה שלי? שרוף, בעיה שלו, לא בעיה שלי. אוקיי, אם את תהיה בכזה מצב, אז אני לא חסר לי להבין שום דבר. מה הבנת? נגיד לדוגמה, את הולכת הביתה, את פתאום מגיעה, את רואה אין ארנק. אם את שואלת עצמך, למה אין לי ארנק? איפה הוא? אני רוצה להבין. הלוואי שהייתי יודעת איפה הוא. אז את רוצה להבין. אם את אומרת, אז מישהו אומר לך, תגידי לי, את רוצה שאני אגיד לך איפה הארנק? כן, כן, תגיד לי. אבל אם את אומרת, לא, אז אני לא רוצה להבין איפה הארנק. לא משנה, אין ארנק גם טוב. הבנת? נגיד לדוגמה, בא אליך הרופא אומר לך, מעכשיו את חולה במחלה סופנית. אמר לך, את רוצה לדעת מה התרופה? אמרת לה, עזב, לא משנה, לא צריך להבין. תגיד, עכשיו כואב לך גב. כי הכאבי גב זה הנקודה שלה. זה כבר עכשיו עבר על העיניים. בסדר, נגיד עכשיו כואב לך העיניים. בא דוקטור, אומר לך, תקשיב, את רוצה? אני יכול להגיד לך מה התרופה, שאם את לוקחת אותה, את רואה הכי טוב בעולם. כמו נשר. אם את אומרת לו, כן, כן, מה התרופה? אז את רוצה להבין, לכן את חובה שחסר לך הבנה. אבל אם היית יותר מפותחת, כאילו אם תצליחי להגיע למצב שנגיד את עיוורת, בא הרופא אומר לך, את רוצה שאני אגיד לך מה לעשות כדי שתוכלי לראות? את אומרת לעזר, לא צריך להבין, לא משנה. עיוורת, וואה, לא רואה, מה זה משנה? רגע, אתה רציני? אני רציני. אם תביני אם אני רציני או לא. לא, סליחה. אני לא צריכה להבין. יפה.
וכן, אני גם רציני. עוד פעם. אני רציני בזה שאם את רעבה תאכלי, אם את, מישהו אומר לך, בואי תראי יותר טוב, תראי, בסדר? אבל שזה לא באמת ישנה לך. כאילו, ונניח שלא תראי, אז מה? אז מה קרה? מה קרה? אז אני לא אראה. מה קרה? אז לא ראיתי. אז מה, אז אני אמות קודם? אז אני אמות קודם. מה, מה, מה הסיפור? מה, מה יקרה? מבינה? אם היה לך את השכל הזה, אז מה אכפת לי? למה אני צריכה להבין? נגיד עכשיו את באה הביתה ושודדים אותך ומרביצים לך. ואומרים לך, עכשיו את אומרת, למה? למה הם עושים את זה? מה אכפת לי למה הם עושים את זה? אז אני אמות. מה, מה, אז אני פצוע, מה קרה? בסדר, אז כואב לי, נו, אז. מה הסיפור? מה... הבנת? אם יהיה לך את זה, אז אני לא רוצה להבין שום דבר. אם עכשיו מתחיל ליפול, אם עכשיו מתחיל ליפול פה התקרה, בלוקים על הראש, כמו 10 מכות במצרים, פתאום מתחיל מהשמיים ליפול בלוקים, אש וברד מהשמיים, פתאום כל המחלות, פתאום את רואה ברחוב, כלב רודף אחרייך, דוגמה. הוא מתחיל לרדוף אחרייך, את בורחת. אז בא עוד כלב מצטרף אליך, עוד כלב מצטרף אליך, מצטרפים עכשיו שערה של כלבים. עכשיו, את רואה שכשהם עוברים ליד אנשים אחרים, הם לא רודפים אחריהם. עכשיו, השאלה היא, האם את שואלת את עצמך למה הם רודפים אחריי ולא אחריהם? ואני בורחת. לא, לא, ברור שאת בורחת, אבל תוך כדי שאת בורחת, את רואה את כל הצרות רודפות אחרייך, ועוזבות את כולם ורודפות אחרייך. תחשבי שמאה שנים אחר בבוקר, כל הצרות בעולם מתחילות לעבור אלייך. זאת אומרת, כל בנם שאת פוגשת ברחוב, את שואלת אותו, מה שלומך? הוא אומר לך, אל תשאלי, נפטרה לי איזה בעיה, בדיוק הבא שקיבלת באותו יום. ככה כולם, את כל הצרות מעבירים אלייך, ואת כל מה שהלך טוב מעבירים החוצה. אם את שואלת את עצמך למה זה קורה לי, אז את בחיסרון. את צריכה להגיע להבנה שגם אם כל הצרות בעולם נמצאות עליי, זה שווה לי כאילו כל הפתרונות עליי. את הבנת מה אמרתי? תחשבי, אמרתי לך שאת כל מי מחר בבוקר, את כמה מחר בבוקר, יש לך את כל המחלות נניח, ויש לך רק חוש השמיעה. זה כמו בסרט, יומני הנסיכה משהו, איך שהוא אומר לו, אני אעשה לך את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה, אבל אני אשאיר לך את האוזניים. כדי שכשאתה תלך ברחוב... לא, אתה תשמע איך צוחקים עליך. כי הוא אומר, אני לא יערוג אותך סתם. אני אחתוך לך את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה, כדי ש... אבל את האוזניים אני אשאיר, אמר לו. שזה סבל אפק. אבל את האוזניים אני אשאיר. לא סבל לגמרי. נכון, זה מה שהוא אמר לו. זה נקרא... הנסיכה המופלאה או משהו כזה. שאומר לו, I'm here to revenge of my father. אה, נו, תודה, נו, הנסיכה הקסומה. הנסיכה הקסומה. אז הוא אומר לו, תקשיב, אני לא יארוג אותך, כי אם אני ארוג אותך זה יהיה רחמנות. אני אחתוך לך את זה ואת זה ואת זה, אבל את האוזניים אני אשאיר כדי שתוכל לשמוע. עכשיו בואי נניח שמחר בבוקר את קמה, ואת פתאום כל המחלות יש לך, אבל אוזניים ישאירו לך, ואז את שומעת שאנשים אומרים, תראה, זה התרפא, זה התרפא, זה התרפא, זה התרפא, זה התרפא, וכל המחלות התרפאו עבר עלייך. עכשיו, האם מסקרן אותך לדעת למה זה קרה? אם כן, זה אומר שיש לך חוסר ידיעה, חוסר הבנה. אולי זה לא יסגר אותי, אבל אני אומר, אני רוצה לרפא את עצמי. למה? גם לא? שנייה. בא הדוקטור, אומר, תקשיבי, את שומעת. אומר לך, את שומעת? את עושה במצמוץ, במצמוץ. ואז הוא אומר לך, תגידי לי, את רוצה להבין מה התרופה? אומרת לעזר, מה זה משנה? ואני אקח את התרופה. תקשיבי, אני מסביר לך עוד פעם. את צריכה להגיע למצב שהיא מלך הכי רע בעולם. אמרו להכין הפתרון, שהתחובה שלא אכפת לך מהפתרון. זאת אומרת, את הפתרון שלך תמכור לאחרים, אני לא רוצה את הפתרון. הכי רע לי וככה אני רוצה. עכשיו הבנת? זה, אם תהיה בכזה מצב, אז אני לא רוצה יותר להבין שום דבר. מה? אני אולי אכפת לי מכלום. נכון. עכשיו, השאלה נשאלת זה איך להגיע לזה. אז בעיקרון, איך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא ירגיש הכי רע בעולם, והוא לא ירצה לשנות את זה? אז יש שלוש אפשרויות. ארבע, בוא נתחיל מהרביעי. הרביעי אומר, שאם אתה חושב שיש טוב ורע, אז אתה תמיד ירצה לשנות.
לא רק שאם יהיה לך הכי רע בעולם אתה תרצה לשנות, גם אם יהיה לך הכי טוב בעולם אתה תרצה לשנות. אם אתה חושב שיש טוב ורע, אתה תמיד תרצה לשנות. עכשיו, מתי בן אדם מגיע למצב שגם יהיה לו הכי רע בעולם הוא לא רוצה לשנות? אם הוא חושב שהוא אלוהים, הוא אומר, הכל זה מה שאני רוצה, למה שאני אשנה? אני רוצה ככה, מה הבעיה? אני אלוהים ואני רוצה שככה יהיה. אם אתה חווה את זה, אני אלוהים, ככה אני רוצה, למה שאני אשנה? אני עכשיו רוצה ש-X יסבול מכל המחלות. אני אלוהים, ככה אני רוצה, מה הבעיה? אין בעיה. אם אתה חווה, אם את חווה שאת אלוהים ואת רוצה את הכל, אז איזה בעיה יכולה... למה שאני רוצה את הפתרון? אני רוצה את זה בכלל. אתה יודע למה זה קורה לי? כי אני רוצה את זה. אם אני לא רוצה, אני אחליף את הרצון. אני רוצה את זה עכשיו ככה. זאת אומרת, אם אתה חובש את האלוהים, אז הכל טוב לך באותו מידה, בצמצום. אבל הכל טוב לך באותו מידה. ואז אתה לא רוצה, לא אכפת לך, שהכי רע לך. אתה רוצה את זה, אתה רוצה את הכל. אופציה נוספת, אם אתה חווה שאתה לא אלוהים, אתה חווה שאתה עבד, ההפוך. אתה חווה שלא משנה מה יקרה, אני לא רוצה את זה. תסתכלי. אם בן אדם חווה שהוא אלוהים, אז בעצם הוא חווה שכל מה שקורה זה הוא רוצה, נכון? ואז אם כל מה שקורה אני רוצה, אז אני לא רוצה להחליף. אבל יש גם את ההיפוך. אם בן אדם חווה, אני לא אלוהים, אני העבד הכי גדול בעולם, העבד הכי גדול בעולם, שכל מה שקורה, אני לא רוצה את זה. אז כל זה דברים הטובים. אני לא רוצה שום דבר, אני אפילו להיות קיים אני לא רוצה. כאילו, אם רע לך מזה שאתה קיים, הדבר האחרון שמטריד אותך, זה מה קורה לך בחוץ. אם רע לך מזה שאתה קיים, מה אכפת לך אם אתה גם חולה או לא חולה? מה זה עניינך? זאת אומרת, אפילו זה שאני קיים, אני לא רוצה את זה. מה אתה אומר לי? אתה אומר לי, אתה רוצה להתרפא? אמרו, תקשיב, אני לא רוצה להיות קיים, אתה יכול לתת לי פתרון. אם לא, זה לא מעניין אותי בכלל. עכשיו, אבל גם מה שאמרתי עכשיו לא מדויק, כי אם מישהו אומר, תקשיב, אתה יכול לתת לי לא להיות קיים, זאת אומרת שהוא עדיין רוצה לא להיות קיים, הוא עדיין מחפש לדעת לא, איך לא להיות קיים. מהצד שהכי רע לך... זה עדיין קיים. הצד שהכי רע לך, יש את הצד שהכי טוב לך, הכל זה מה שאני רוצה. יש את הצד שהכי רע לך. שום דבר זה לא מה שאני רוצה, ומחויב שיהיה נגד רצוני. אני קיים, זה נגד רצוני, ואין לזה פתרון, ואני תמיד יהיה קיים, ותמיד יהיה לחיסרון, ותמיד יהיה לי רע. וכל כך רע לך מזה שתמיד רע לך, שאם אומרים לך, תגיד לי, אתה רוצה שנחליף לך את הבעיות, אתה אומר, לא, זה לא משנה, אני בכל מקרה רע לי. זה לא, מה זה עזר לי? רע לי תמיד. כל כך רע לי, זה לא משנה במה רע לי. והאופציה השלישית אומרת, תסתכלו, האופציה הראשונה אומרת, אני אלוהים, כל מה שקורה זה כרצוני, ואני כאלוהים רוצה את מה שקורה, אז הכל טוב לי. אופציה נוספת אומרת, אני אלוהים, אבל זה שאני...